אוקיי. שלום, כאן יובל מצטרף אל החדר, בהמון התרגשות. יש פה תדר היום של המון שמחה, ואפילו של התחלה חדשה או התחלות חדשות. באנו בעצם היום כדי לעזור לכם לבחור בחיים. החיים הם ערך עליון בתהליך שלכם כבני אדם. הרבה פעמים אתם לא מבינים, אבל רבים מכם הם לא חיים לגמרי. הם חיים מתים חיים. או שבוחרים בחיים בצורה מוגבלת. אני חי עד גבול מסוים, או אני לא מאפשר לעצמי לחיות לגמרי. לחלקכם הגדול יש פחד מלחיות, או פחד מלמות, שבעצם מתגשם כפחד שמשמש אתכם באמת לנצל את הפוטנציאל המקסימלי שלכם בחיים. המטרה הוא שתנקו את הפחד ואת הקשיים האלו ותתחילו לחיות את החיים במלואם. מכירים את המושג, השמיים הם לא הגבול. כדי להגיע למקומות האלה אתם צריכים להיפרד במשקולות שיש לכם, בבטן, באגן, ובכל מיני מקומות אחרים שעוצרים אתכם מלחיות. ולכן חשוב שתבינו שהבחירה המחודשת תוכל להוביל אתכם למקום חדש, לחיים מלאים, לשמחה, להגשמה. התחושה היא בין לחיות את החיים לבין לבחור, לפחד מהחיים או לפחד למות. זה ממש כמו שמישהו חי את החיים ומצליח, לבין מישהו שחי ליד החיים. לעבור את החיים ליד החיים זה תחושה של תסכול, עייפות, חולשה. בעצם אין אנרגיות. ברגע שאני בוחר להתמודד עם החיים במלואם, אני מצליח להתקדם הלאה. ולכן החיים הופכים להיות לקלים וטובים יותר. תבדקו את הבחירות שלכם, תבדקו עד כמה אתם חיים, ותשפרו ותשבחו כמובן את הבחירות שלכם יותר ויותר ככל שאתם מתקדמים בדרך שלכם. לחיות החיים זה כיף. זה אחד הדברים הכי גדולים שתעשו פה. באתם לפה כדי לחיות. החיים יכולים הרבה יותר פשוטים וקלים. כדי לשפר את זה, עליכם לטפל גם בגוף הפיזי שלכם ולהוריד את הדחיסות שלו. אתם יודעים מה זה להוריד דחיסות? זה להוציא טראומות, אוקיי? לנקות דברים ולהפוך אותו ליותר קל, יותר זורם. ככל שתהיו יותר זורמים וקלים, איכות החיים ורמת החיים תהיה יותר ויותר גבוהה. אל תוותרו על עצמכם. עברתם חיים וגלגולים שהצלחתם לחיות לגמרי, ועברתם גלגולים שחייתם חלקית. אבל אם אתם רואים את התהליך של היום, תבינו שבעצם המטרה זה שתבחרו ב100%. אני חי ואני מלא את הייעוד שלי במקום של בחירה מלאה בחיים ולא מקום של בחירה בפחד. אנחנו מאחלים לכם בהצלחה בבחירה שלכם ויודעים שהבחירה הנכונה תוביל אתכם למקום הנכון שלכם. בהצלחה, כאן יובל.